אם הם יודעים לתדלק את המטוסים לבד, ולהרחיב גלגלים לבד, לחמש את המטוסים לבד, אני קורא לי ולכל החברים שלי, דרג א', דרג ב', דרג ד', בבסיס פלמחים, בכל הבסיסים, כולכם שומעים אותי כרגע, תפסיקו לעשות דברים בשביל הטייסים. לא להרכיב פצצות, לא להרכיב שום דבר. נראה להם שהכוח רגע, הוא לא בעלי. רגע, אני אשאל אותך שאלה. הכוח בזה שמחבר את המצבר. שלי, נשמה שלי, אני יודע את זה. וכתב לי בן אדם ולהגו, כתב לי בחור, מכונה, ממש אני אומר לך, 95% כן, מהטכנאים, דרג א', דרג ב', דרג ד', ומפקד חיל האוויר, אני מקווה מאוד שהוא יודע את זה. 95% מהפועלים השחורים, שמשמים גריד על המטוס שיוכל להמריא, שממלאים לו אוויר, אנחנו נפסיק לשרת. יום ראשון יש לי מילואים, אני לא מגיע, תשלחו לי שוטרים צבאיים לבית. אני לא עושה מילואים במדינה שלא מכבד את הפתק שלי. אם אתם ידעתם ללמד אותי להחליף פצצות במטוס, ואותו לימדתם להטיס את המטוס, ועכשיו אתם אומרים, שהוא שיודע להטיס, שווה יותר ממני, שהוא יבוא וירכיב לבד את הפצצות. תגיד לי משהו, אבל עכשיו אני שואל אותך באמת. אני שואל אותך עכשיו כאילו, ואני אומר לך את זה, אני אומר לך את זה בכאב, אתה יודע... גם הבן שלי הוא עכשיו בזה, ואני, ואתה יודע, ודיברתי איתו בבוקר, ואמרתי לו, לך, יש לך חיילים, תעשה מה, כאילו, מה, אין בכלל שאלה. אנחנו לא מגינים. אנחנו מגינים על העם שלנו. אנחנו מגינים, הבן שלי עכשיו, אחי היקר, הבן שלי, נשמה, אחי, תקשיב, אני שומע אותך, אמיתי, ויש לי דמעות בעיניים. לאן הגענו? אני מבקש ממך, אני יודע שזה קשה, אני מבקש ממך לחזור. אני נחות, אתה מבין שאתה מדבר עם בן אדם נחות? אני איש נחות, אני קורא לכולכם, צאו לרחוב, ימין, היום בירושלים, צאו לרחוב. לא יכול להיות שרק שאלו שיש להם כסף, שאלו שיכולים להרשות לעצמם לאבד ימי עבודה, אלו שיכולים לצאת להפגין ב-3 בבוקר, כי הם לא צריכים לקום ב-6 בבוקר בשביל להתקין להם את החשמל בבית, את האינסטלציה בבית, להחליף להם גלגלים, להחליף להם חלקי מנוע, את כל הדברים האלו, תפסיקו להיות פריירים, אל תהיו העדר של פריירים. שמתם פתק בקלפי, הנציגי ציבור שלכם עכשיו שמים על הפס, כי הם פחדנים. לא, הם לא פחדנים. אתה רואה את העוצמה. מעולם לא היינו מעלים על הדעת שהטייסים, שנתנו להם את הכלים הכי יקרים. הטייסים לא שווים כלום בלעדיי, כלום. אני יודע, אני יודע, אבל אני רוצה להגיד לך. להניע את המטוס, הוא לא יודע להניע אותו, אם אני לא מניע אותו, רק יושב, אני גם שם לו בחגורה. אני זה ששם לו בחגורה. אתה נעלבת מהם? מה זה נעלבתי? אני מודיע רשמית, כן? וגם מסתכל את המספר האישי שלי. אני לא אגע במפתח ששייך לחיל האוויר. מפתח, ברגים, אני לא נוגע בו. ושיקחו את זה מאיפה שרוצים. אני מציע אם טייסים שומעים אותנו עכשיו לבקש גם כן להבין את זה. אני אומר לכם, כן, אנחנו יש לנו קבוצה שטכנאים דרג א', כן? אני מוכן להעביר את כל הפרטים שאתם רוצים. אני מבטיח לכם שאת המרד הבא אתם לא תדעו. שיהיה מלחמה, אנחנו לא נגיע למילואים. שיהיה מלחמה, אנחנו עכשיו בדיבורים, יש לכם תקשורת, יש לכם הרבה מאוד אולפנים שמעדדים אתכם, מחזקים אתכם, אתם אנשי שב"כ, אנשי מוסד, אנחנו סך הכל יודעים לפתוח ברגים ולסגור אותם. בואו נראה שתסדרו בלעדינו. מה אתה, אתה תשאל אותך משהו, אתה חי, בוא תספר לנו, אני רוצה לשאול אותך שאלה, ותהיה, אני אמרתי לפני שבועיים, אמרתי שבין... אני מדבר איתך ואני רועד, כי אני כל כך אוהב את המדינה הזאת. אני יודע, אני יודע, נשמה. ימי מילואים אני עושה בלי לדבר, בלי לשאול למה הוא לא בא, למה זה כולה. אח שלי, אם הייתי פה, אתה לא מבין, אתה ממש ריגשת אותי, ואני יודע שאתה סתם מדבר, אני יודע שאתה לא תעשה את זה, אני יודע שאתה תגן על המדינה, ואני רוצה לשאול אותך שאלה עכשיו. לפני שבועיים אמרתי שבין המכונאים והממסני וכל האנשים שבעצם מאפשרים לחיל האוויר לפעול, כי מישהו צריך לתדלק ומישהו צריך לבדוק שמן ומישהו צריך חבר וכל הדברים האלה, בטוח יש אנשים שהיו יכולים להיות טייסים בעצמם, אבל הנסיבות החיים שלהם, איפה שהם גדלו, איפה שהם למדו. דבר עליך, אני בגיל 16 שהייתי בכיתה ט' הפלילו אותי ללמוד חשמל. חיל האוויר שילם לי על הדיפלומה של החשמל שלי, בסדר? הבנת? הוא שילם לי. זאת אומרת, מגיל 16 החליטו שאני אהיה מכונאים מטוסים, מכונאים משהו. ואתה חושב... החליטו את זה בשבילי, אני שהגעתי לבקום, כבר לא אמרו לי מה אתה רוצה. אמרו לי, אתה הולך לחיל האוויר. מפה, אני לא יודע, לא אמרתי. איפה נולדת, אחי? איפה נולדת? איפה למדת בבית ספר? תספר לי על הבית ספר שלך. כמה חבר'ה מהכיתה שלך נהיו טייסים? אחי, איזה טייסים? אני מסביר לך שוב פעם. אני למדתי בקריית מלאכי, בעמל אחת, בסדר גמור, במגמת חשמל. אצלנו בבית ספר לא היה לו מגמת מחשבים ולא מגמת נעליים. מגמת חשמל ומגמת תקשורת, שאני בכלל לא יודע מה אנשים עושים עם זה, כן? זה סך הכל. איזה בחירה של מגמות היה לנו? מתמטיקה 5 יחידות לא היה מורה בבית ספר. אתה מדבר איתי על להיות טייסים? אתה מדבר איתי על סייבר? בוא תדבר איתי על לימודי אנגלית ומתמטיקה בפריפריה. איך אנחנו יכולים להיות טייסים אם מלמדים אותנו רק להחזיק מפתחות ומברגות? ועדיין אני אומר לך, תשמע, מה שאמרת בתחילת, אני, הוא כואב הלב, אבל בוא תחזור בך, אחי. בוא נהיה, בסוף, יש לנו פה, בוא לא נהיה כמוהם. בוא תגדיל, תהיה יותר אציל נפש, תהיה, תגיד את הטייסים. תגיד כל מה שאמרתי עכשיו, עם כל הכעס והכל, עם כל הכעס והכל. איך אני מצביע לטייס לפני שעולה למטוס, תגיד לי, איך אני מצביע לו? אל תצדיע לו, אתה יודע מה, אל תצדיע לו, אבל צדר את הדברים, צדר את הדברים. אני מסביר לך, אתה עושה עבודת קודש לא פחות ממנו, אל תצדיע לו. אחרי שאנחנו מכינים להם את הכלים האלו, כן, שמים בידיים שלנו כלים שעולים מאות מיליונים, כן?
שמים ילדים ב-18 לסכן אותם, ב-4 לפנות בוקר, ב-3 שבעות בוקר, היינו קמים בסדיר, בלי בכלל לא ידענו מה זה יום ומה זה לילה, צוק איתן, לא ישנו, אני לא יודע כבר כמה זמן, ואף פעם לא אמרנו, הנה הטייס, איפה הוא גר, איך הוא הגיע לפה, לא היה אכפת לנו, אמרו לנו שזה התפקיד שלנו, זה התפקיד שלנו, אבל מה מסתבר עכשיו? שהתפקיד שלי הוא תפקיד של תפקיד זין, שמים עליי זין במדינה הזאת, שום דבר לא שווה. כל מה שנתתי, כל מה שלילות שלא ישנתי בשביל המדינה הזאת שווה לפח. למה? כי הפתק שלי לא שווה כלום. שכולם פה ידעו שהפתק שלהם לא שווה כלום. לא שווה כלום. אני אלך למילואים, כן? אני יודע שאתה תלך. אני מקווה שהשופטת אסתר חיות תקשיב לשיחה הזאת. רק שידעו את היפים, אלו שסוגרים להם את הברגים במטוס, אלו שסוגרים להם את הברגים, אלו שדואגים שהמטוס לא יתפרק להם באוויר, אלו האנשים שאתם יורקים עליהם. אלו האנשים שאתם יורקים עליהם. אלו שדואגים שהפצצה תשתחרר באוויר ותפגע במטרה, כי אתם סך הכל לוחצים על כפתורים, ואל תבלבלו לנו את השכל. אתם לא יודעים שום דבר על המטוס, לא יודעים איך הוא בנוי, לא יודעים שום דבר. יום אחד בלי הטכנאים בחיל האוויר, כל האלף, לא, זה ברור. מיליון טייסים לא יודעים להפעיל שום מטוס. זה ברור, והתפקיד... שום מטוס הם לא יודעים להפעיל. אחי, אני מצדיע לך, ואני בטוח, אתה יודע, הרבה מאוד אנשים כותבים לי עכשיו, אתה ריגשת אותי עד דמעות, ואני יודע שאתה תלך למילואים, ואני יודע שאתה תשמור על החיים של הטייסים, ואתה תצדר את המטוס הזה, כי המטוס הזה הוא לא למענם, והם גם צריכים לזכור, המטוס הזה לא שלהם, הוא שלך באותה מידה כמו של הטייס, המטוס הזה. המטוס הזה הוא רכוש של עם ישראל. שמפקד חיל האוויר יזכור את זה, זה שאנחנו אין לנו קול ואין לנו פה, זה לא אומר שביום הזמן אנחנו גם לא יכולים להפוך את השולחנות. עד היום לא עשינו את זה, כי המדינה הזאת היא קדושה בשבילנו. אנחנו באמת מוכנים למות בשבילה, וגם מוכנים למות בשביל העניים, ואנחנו לא בוכים על זה שאנחנו עניים, ודופקים אותנו, ועושים לנו, ומסלילים אותנו, ודואגים שנהיה מכונאים, ונהיה רק עם סלטורים. אנחנו לא בוכים, אנחנו קנינו את הארץ הזאת, אנחנו אומרים כל יום תודה רבה אלוהים, שיש לנו מקום להתעורר בו, ללכת לכותל מדי פעם, לשים את היד ולהגיד, אלוהים, איפה סבתא שלי הייתה זרוקה במרוקו, או בטוניס, או בלוב, או בפולין, ולא היה לנו איפה ללכת להגיד שמה ישראל. יש לנו איפה ללכת להגיד שמה ישראל, ואתם, הטייסים, אתם שרפתם את המדינה מבפנים. ברגע שהכנסתם את צהל, תדעו לכם, שרפתם את המדינה מבפנים. אמרתם לי ככה, אתה הטכנאי שהיית ער 24 שעות בשביל שאתם תוכלו לטוס בשקט, אתה לא שווה כלום, הפתק שלך אפשר לשרוף אותו. אני ממש מצטער שאני ככה מדבר, ובאמת מאחל לנו שאנחנו נהיה מדינה יותר חזקה, אבל... אני יודע, אתה חייבת לי מאוד, אני באמת אומר לך משהו, אני שולח לך הרבה, אתה יודע, זה הכל פה קלישאות, אבל אני אומר, אני יודע שמה שאמרת, אל ת... באמת, אנחנו לא נסרב, כי... יש מדינת יהודים אחת. אני יודע, אחי, אני יודע, אבל אתה צריך להבין שאנשים הולכים ברחוב מושפלים, אנחנו מושפלים. מי שכותב לי, כועס עליך, כועס עליך, כועס עליך, אתה יכול להמריד, לפתוח אנשים, תודה לי לכם ואתה ממלכתי, אתה לא מבין מי שאומר לי את זה. הכוח שלהם יהיה בדיוק כמו באלטלנה. אנחנו לא רוצים לעשות מרד, אנחנו רוצים את המדינה הזאת שלמה, אנחנו רק רוצים שהפתק שלנו יהיה שווה בדיוק כמו הפתק שזה ששווה 500 מיליארד. אין הבדל בדמוקרטיה בין פתק של סבתא בת 90 שחיה על קצבת זקנה של 2450 שקל לבין אחד שמרוויח 3 מיליון והוא מנהל בנק. הם צריכים להבין את זה, אנחנו לא אנשים שקופים יותר. אני קורא לכולם להגיע להפגנה. תגיע, אתה מגיע היום בערב? אתה מגיע? תבוא עם כל החברים שלך, תבוא עם כל הטכנאים, אני קורא לכל אנשי הצוות הטכני בחיל האוויר, אל תפחדו מהטייסים, אין להם דם כחול, אין להם דם יותר חזק ממכם. אני אומר לכם, החברים שלי עכשיו בבסיסים ששומעים את זה, ואני יודע שהם שומעים את זה, יש לנו קבוצות בפייסבוק ואני יודע שכואב לכם עליהם. תמשיכו לשרת, תמשיכו לעשות הכל כמו שצריך, יום יבוא ואנחנו נהיה טייסים גם. יום יבוא וגם אנחנו נהיה טייסים. אם יש משהו שהאירוע הזה לימד אותי, שאני אומר לך אמיתי, שאת הכל הלוכי המיון ליחידות העילית של צה"ל, ל-8200 ולקורס טייץ החשנות, כי הסיפור הזה שאתה אומר לי, שמכיתה אחת בקריית מלאכי, וזה האמת, וזה אנשים צריכים להבין, איך אתם רוצים שהם יהיו טייסים אם שלחתם אותם ללמוד חשמל, מסגרות וספרות? איך? וזה לא בספר מקצועי. אני אומר את זה, מה שעשו פה למזרחים, זה פשע. אני אומר עוד פעם, זה לא בספר מקצועי, אני הנדסאי חשמל, כן? זה לא שאני בן אדם לא מלומד, לא בן אדם לא משכיל, אבל מה? אתה תסכים לנאום בהפגנה היום בירושלים? אתה תסכים לנאום בהפגנה היום בירושלים? אני מעביר את הטלפון שלך. אני אקח את זה מסער. אני שמתי את הדברים שלי פה על השולחן, לא סתם. בכוונה, יש פה לתחנה שלכם יש הרבה כוח. היא נתנה לי גם כוח. היא נתנה לי את הכוח לדבר. היא נתנה לי את הכוח להבין שיש בצד השני, לא רק בערוץ 12 ובערוץ 13, אנשים שבכל היום מציירים את המציאות כאילו היא עגומה, כאילו הכל פוחרה, כאילו הכל נשרף, הדולר עולה, הדולר יורד, לא אכפת לנו מהדולר. אנחנו חיים מ-8,000 שקל מסריחים, לא אכפת לנו אם הדולר מתרסק או לא מתרסק. זה לא מעניין אותנו שהדולר יסרף. הדולר לא מעניין אותנו. אח שלי, מה שמעניין אותנו זה אדמת ארץ ישראל הקדושה. בשביל זה מתו 6 מיליון איש. שאנחנו נהיה פה במדינת ישראל.
אם אתם הטייסים לא מתאים לכם, קחו את המפתחות ועופו לנו מהפנים. אנחנו נלמד להטיס מטוסים. תודה אחי. אני מאחל לך רק בריאות אחי. גם לך, ריגשת אותי מאוד.